exclusive first time play. מתוך האלבום החדש של משה פרץ שיוצא ביום ראשון, מה קורה איתך? נקרא השיר, מילים ולחן של משה פרץ. שיר חדש, השמעת בכורה. כמה אנרגיות יש בשיר הזה. מתחיל בקלאסי והופך להיות קלאסיקה. למה את הולכת בלי לומר מילה? לפעמים אני מרגיש באשליה. פעם את הולכת ופעם מנשקת, את עושה בי מה שאת רוצה. הגלגל יכול פתאום להסתובב, ואני לא אהיה הגבר שאותך אוהב. תני לי את השקט, לא צריך ללכת, בואי נפתור את כל הבעיות. תגידי מה קורה איתך, אם את שלי אני שלך, אני כבר לא יכול עוד לילה בלעדייך. תגידי מה קורה איתך, אם את שלי אני שלך, אני כבר לא יכול עוד לילה בלעדייך. מה קורה איתך? שיר נוסף מתוך האלבום של משה פרץ שעומד לצאת ביום ראשון. ההשמעה הראשונית אתם מקבלים כאן בדידי לוקלי. איך את מנצחת את כל החושים, יש בך את הקסם, זה כל כך מדהים. אני באתי עד אלייך ואת עם שתי עינייך מזמינה אותי לאהבה. אתם יכולים לשיר יחד איתנו. מה קורה איתך, אם את שלי אני שלך, אני כבר לא יכול עוד לילה בלעדייך. תגידי מה קורה מה קורה דידי, מה קורה? אני שלך, בטח שאתה לא יכול עוד לילה בלעדיה. היא לא תבוא עוד פעם 2 בלילה, אתה יושב לכתוב שיר. אי אפשר. אוי, תראה מי מגיע אל האולפן. מלול. אני כאן, איפה מרסל? גם פה? מי מרסל לא בא. למה לא בא? לא בא, רק משה. אני מצאו, עוגיות מצאו. לא, אצלי. שלום לכם. מלול, מה העניינים? ברוך השם, הכל בסדר, מה שלומך? הכל בסדר? ברוך השם. תגיד שלום למשה פרץ. שלום לך. שלום. לך, הייתי מת לראות אותך, אני מת מרב. בוא תן לי נשיקה. איזה נשיקה, די כבר, נו, די. מת עליו אני. אל תיגע בחומוס, זה שלנו, אל תיגע. זה החומוס של צבא. זה השיר החדש. זה השיר החדש. ראית אותו במלכות היופי. תן לשמוע כבר, אתה צודק. דבר על השיר כאילו אני לא יודע מה. אני שלך, אני כבר לא יכול עוד לילה בלעדייך. תגידי מה קורה איתך, אם את שלי אני שלך, אני כבר לא יכול עוד לילה בלעדייך. נדמה לי כאילו אתה פיצחת איזו נוסחת להיטים ואתה מצליח